נוצר מצב שאין הפרדת רשויות. כל הליך החקיקה שאמור להתקיים בכנסת עבר הלכה למעשה לוועדת השרים הזו, שמונה 12 שרים, ומתכנסת מדי יום ראשון, והלכה למעשה כל החלטה שהיא מקבלת על, על, על הצעת חוק כזו או אחרת, מה שהיא מחליטה זה מה שיהיה. אם היא החליטה לתמוך בהצעת החוק, הצעת החוק תעבור, ואם היא החליטה לא לתמוך בהצעת החוק, הצעת החוק לא תעבור. למעשה רק בשנים האחרונות המשוואת הקואליציונית הפכה להיות חזית הכל. פעם היה עוד שיקול דעת, היה ועדת שרים הייתה מקבלת החלטה, ואחר כך במליאה היו נותנים שיקול דעת לחקים. תעברת מהר, זה... חבל על הזמן, נחמיה בן אברהם. כן, זה נשמע כמו, אתה יודע, היא צריכה... נכניסה 5 דקות בדקה, יפה. וואו, אז זה ככה, בג"ץ הודיע שוועדת השרים לענייני חקירה, חקיקה, לא חייבת לחשוף פרוטוקולים. כל הזמן עם החקירות, כל הזמן עם החקירות. אני בקונספירציות, שכחת? בג"ץ הודיע שוועדת השרים לענייני חקיקה לא חייבת לחשוף פרוטוקולים, הדיון נעשה בעקבות עתירה שעורך דין לינור דויטש הגישה, והדרישה לחשוף את הפרוטוקולים, אומר נגד. השופט חנן מלצר קלמן, אם הפרוטוקולים יחשפו, השרים לא יוכלו להביע דעה חופשית. שזה אחד נכון, שתיים, זה נכון לכל דבר. למה לפרסם פרוטוקולים של משהו בכלל? של דירקטוריון, של חברת הזבל העירונית, גם, הרי אם נדע מה יהיה שם, הם לא ידברו בחופשיות. בואו נסגור את השקיפות לגמרי. צריך להבין פה, יש פה, הסיפור הוא כזה. עד היום, הרשות המבצעת קיבלה את ההקלות האלה שלא נפרסם הכל, כי הרשות מבצעת, זה לא כמו הרשות המחוקקת על הכנסת, בכנסת הכל פתוח. ועדת השרים לענייני חקיקה היא סוג של כנסת, היא עוסקת בחקיקה, זה לא רשות מבצעת, למרות שיושבים שם שרים. אבל אני נגד שקיפות. אי אפשר לכפות על הטבע האנושי שקיפות. אנשים לא נולדו להיות שקופים, הם לא נולדו לחיות בבית שבו מסתכלים עליהם ומדברים יפה למצלמה. זה לא יעבור. כל מקום, שנייה קלמן, תן לי לסיים. כל מקום שבו תחליט שהוא שקוף ורואים הכל, כל העסקים החשוכים יעברו אחורה, למחסן האחורי. ולכן אין כל טעם בכל ההכרזה הזאת שזה יהיה שקוף לחלוטין, כי זה אף פעם לא יהיה שקוף לחלוטין. תנו לשרים לעבוד, השרים לא יעבדו בבית מזכוכית, זה לא יקרה. תנו להם לעבוד. בדיוק, כמו היומנים של המסיעה. אני אסביר לך. זה נגד הטבע האנושי. פרטי, פרטי, פרטי. אבל דם מדברת כמעט הצינת הפרט. אני לא רוצה... לא, כן, באמת. הם לא יושבים בשירותים, השרים, ואני אומר, אני רוצה להציץ להם. מה יקרה בוועדה אם תהיה שקופה? קלמן, מה יקרה בוועדה אם תהיה שקופה? כולם ילבשו את הפרצוף של הילד הטוב שלהם, אבל אני רוצה לדעת מה יש שם, רוצה לקרוא את העסקים השחורים יעברו אחורה, איפה שאתה לא רואה. הוא היום נותן ציונים לכולם, הוא על תקן זקן השבט. כן, כשזה הליך חקיקה פרופר בפרלמנט, בכנסת, זה פתוח, אנחנו נצטרך את זה אחר כך שנרצה להתחקות אחר כוונת המחוקק. ועדת שרים לענייני חקיקה, היא עושה כמה דברים. חוץ מזה שהיא דנה טיפ-טיפה בחוק מבחינה מהותית, היא בודקת אותו במדיניות שלה כממשלה, אם זה מתאים מבחינה קואליציונית והכל, ואלה שיקולים פוליטיים, אני לא בטוחה שהם צריכים להיות במתאר של מסע ומתן בישראל. אני רוצה לדעת. אני אמשיך עם קלמן. אני קצת, איך אומרים, אולד סקול. מאוד קשה לי שצריך לחשוף יומנים וישיבות, וזה וזה קשה לי עם זה. למרות שאני בעד זכויות אזרח וזה. תעשו מה שאתם רוצים ותגידו מה התוצאה. אבל אני אגיד משהו בזה של קלמן. ספק בעיניי, אם עתירה כזאת הייתה מוגשת על כל ועדת שרים אחרת, בג"ץ היה נותן אותה החלטה. זה חלק ממערך הטנגו הרי. בג"ץ הוא גם חצי מחוקק. הוא לא רוצה בידור. הוא רוצה קשרים טובים עם ועדת השרים לא, וענייני לא, חקיקה. לא, הוא גם לא רוצה שיבוא. זהו. הרי בת שיצא כן, אצלו, כן. יצא שם. אבל אני אגיד לך משהו אחר. וזה קשור, אני מסכים עם קלמה צריך שקיפות, ואני מסכים עם דיימה שצריך, למה צריך לאפשר גם פרטיות. כי מה שקורה, תראה מה קורה בקבינט, מה שקורה מאז הוועדות חקירה לענייני מלחמות. השרים לא מדברים מה שהם חושבים, השרים לא מדברים מה שצריך, הם מדברים מה שצריך לפרוטוקול, כי הם יודעים, אחר כך תהיה ועדת חקירה, יבוא וינוגרד, מה אמרת פה, מה אמרת פה? השרים מדברים בעיקר אחרי הקבינט ומנהלים. לא, אני אומר, הכי טוב ש... עדיף האחיות תמימי על הצגות שעושים בערוץ 33, תאמין לי. אמרתי לך, האמת בשטחים...